אדוני שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך ברוך אתה. אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור ונורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני, ביניהם למען שמו. באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני. מחיה מתים את הרב להושיע, מוריד הטל, מחלקר חיים בחסד. מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה ונאמן, אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, וחננו מאיתך חכמה בינה ודעת. ברוך אתה אדוני חונן הדעת הושיבנו, אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, ואחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מלכנו כי פשענו, כי אל טוב וסלח אתה. ברוך אתה אדוני חנון אמר ולסלוח, ראינה בעניינו וריבה ריבנו, ומהר לגאולנו, גאולה שלמה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה. ברוך אתה אדוני גואל ישראל רפאנו, אדוני ונרפא הושיענו וניוושע, כי תהילתנו אתה. ועלה ארוחה ומרבה לכל תחלואינו, ולכל מחרובינו, ולכל מכותינו, כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל. ברכנו אדוני אלוהינו בכל מעשה ידינו, וברך שנתנו בטלי רצון, ברכה ונדבה, בותי אחרית חיים ושבע ושלום, כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה, ומברך השנים. ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר.